בלונים. שעושים בלונים. הרב דיבר על זה. מה אתה זוכר, נו? שכן, מותר. לא זה היה הניסוח. הרב, מה הבעיה? הוא אמר שמותר, אין בזה בעיה. הרב, מה הבעיה? הוא עוד סבות. ילד שלקח, מה הבעיה? יש בעיה בזה שאתה לכאורה עושה פה משהו מוליד, דבר שאין לו קיום, הבועות הללו אין להם קיום, זה לא מוליד. יש בעיה בזה שאתה מתכוון ליצור איזשהו דבר, ילד, הכוונה שלו לא משהו. אז הניסוח המדויק הוא שאם הילד לוקח ומשחק בזה, אתה לא צריך לגעור בו. להגיד לו לשחק בזה לא כדאי. גם זה תלוי בגיל. ילד שכמו שאומרים, זה בסדר, הוא לא הגיע עדיין לרמה שתגיד לו, אל תשחק, אין לי בעיה. כן. ילד שתינוק. רק רגע, אתה שואל על בועות? שואל על בועות. על כוונה. על כוונה, אז אנחנו נתקדם הלאה, במחילה. מתחיל עם שאלה אחת, שם מתחילים לדבר, ואנחנו פשוט מאבדים את כל הרצף. אדם שהשפתיים שלו התייבשו, ויוצאים לו כל מיני ציצים כאלה. אני לא אשאל אתכם מותר או אסור, אני אשאל אתכם באיזה אופן מותר. מה, הוא יבש? כן. שגיע אותך. אני צריך שלושה תנאים. לא כמו ביום חול. תנאי ראשון. שלא יוציא דם. שזה ישגע אותך. שזה מצער אותך, זה התנאי הראשון. תנאי השני, שאני לא אעשה את זה באופן שאני עושה ביום חול. הוא אומר, לא בשיניים. עכשיו זה השלישי, שלא יוציא דם. לא, יוציא דם זה רביעי כבר יהיה. שלא יוציא דם זה... אבל אם הוא לא מתכוון להוציא דם, וזה לא פסיק רשע שיוצא לו דם, מותר. אז מה נשאר? מה נשאר התנאי השלישי? שלא יבלע את החתיכה ציצה. לא, בעצם החתיכה. זה צריך להיות שהיא פרשה כמעט לגמרי. זה תנאי קשה. שהיא פרשה לגמרי, שהיא כמעט לגמרי, שהיא מצערת, ושלא תתלוש אותה בשיניים, אלא בדרך שונה. איזה דרך? בידיים? אתה לוקח את המרפא ומתחיל לעשות ככה. וזה נתלש. ככה עושים ביום חול? לא. אימוציה? זה מחתך, לא בגלל שזה מוקצה. לא, מצד להסתמש ביד, ביד עצמה, כאילו, אז איזה. לא בגלל המוקצה זה הבעיה, הבעיה זה המחתך. האם יש בזה מוקצה? אם הוא עומד בכל התנאים, אני יכול לקחת כך עם הידיים ולהוציא את זה כמה? אם אתה לא עושה ביום חול. לא, זה שינוי. אתה אומר שאצלך זה שינוי שאתה מוציא בידיים? לא, אם זה בידיים שלך אין לי מוקצה, כל זמן שזה בידיים אין לי מוקצה. עד שזה לא נתלש, זה לא היה מוקצה, זה היה חי. אחרי שזה נתלש זה כבר ביד שלך, אתה יכול לקחת אותו לאן שאתה רוצה עכשיו. להחביא אותו, אחרי 120, אני יודע. להטמין אותו, לאנשים. זה סערה שכבר שהיה דין מוצר? כל זמן שהיא ביד שלך. לא, היא לא ביד, היא על הספר. היא על השולחן, היא בצלחת. לכאורה אין לה שימוש, היא לא כלי. למה שהיא לא תהיה מוצר? אז כלאחר יד, בשינוי, לקחת אותה בשינוי. טוב, חבר'ה, אני אוהב, שאלתי שאלה, עניתי עליה, קפצנו, שאלה שלא הייתה שייכת לעניין, עכשיו השאלה שלך כבר על שערה, מה זה שייך לשפתיים? שייך למוקצה. לא, שייך למוקצה, זה... זה כלי שני. זה כבר כלי, זה כבר כלי רביעי, זה כבר כלי רביעי. תורה, תרחם עלינו, תורה, אם צריכים ללמוד עלינו. אבל צריכים ללמוד בצורה מסודרת. אנחנו משתדלים. אנחנו צריכים להיות יהודים, הכל קשור. הכל קשור. הלאה, חבר'ה. אדם שעובד בעצולה,